שר הביטחון אביגדור ליברמן הגיע היום לוועדת החוץ והביטחון לתת סקירה על פעילות משרדו וכן על תפיסת עולמו בתחום לאחר שמונה זה מכבר לתפקיד. ליברמן אמר בדיון כי כל עימות של ישראל חייב להסתיים בהכרעה. הנה הכתבה של אור ישראלי. אדוני שר הביטחון, בוקר טוב. לראשונה מאז נכנס לתפקיד שר הביטחון הופיע היום השר ליברמן בוועדת חוץ וביטחון. אני רגיל משך שנים רבות להופיע בחדר הזה כחבר בוועדת חוץ וביטחון, כיושב ראש ועדה, כשר החוץ. אני מקווה פה להופיע כשר הביטחון עוד כמה שנים טובות. ליברמן התייחס בעיקר לאיומים על מדינת ישראל, ובראש האיומים האלו הציב את איראן. ראינו באותו מצד בטהרן את הטילים עם הכתובת בעברית למחוק את מדינת ישראל מעל פני האדמה, וזה ברור. זה שמדינות העולם מנסות להתעלם מהפרה בוטה של החלטות של מועצת הביטחון, של ההסכם שהם בעצמם חתמו עם איראן, זה עומד דרשני. לגבי גל הטרור אישר ליברמן ששיפור המצב הכלכלי והתעסוקתי מוריד את מפלס הטרור, אך גם ישים את חמאס שהם מנצלים את הגדלת אישורי התעסוקה להחדרת טרוריסטים לישראל. ליברמן אף טען שבמערכה הבאה אויבי ישראל ינסו לתקוף את העורף. באימות הבא ברור שהם ינסו לפגוע קודם כל באנשים חפים מפשע, באנשים שמנסים לחיות פה חיים שלווים. לכן נושא העורף מבחינתנו מקבל עדיפות אחרת לגמרי. אם מישהו מנסה לכפות עלינו עימות, כל עימות חייב להסתיים בהכרעה. מילת מפתח היא הכרעה. בדיונים שנערכו בדלתיים סגורות, מתחף ביקורת מרומזת על השר בנט ואמר שלשרים יש זכויות מוקנות בחוק בנוגע ליכולת לקרוא חומרים ולהכין את עצמם לישיבות הקבינט. הבעיה עם חלק מהשרים עצמם, כך ליברמן, שלא באים לקרוא את החומר ולא מגיעים מוכנים לישיבות. אני חושב שבאמת התקופה הזאת עם שר הביטחון מורכבת. חלק ממשתתפי הוועדה אומרים שנגלה להם ליברמן מעט שונה מזה שנתפס בתקשורת לאחרונה. בוועדה ראינו שר ביטחון ששם את הדברים על השולחן כהווייתם, עם באמת תמונת מציאות כפי שהוא תופס אותה, ואני יכולה להגיד שאני הופתעתי מאוד לטובה. ליברמן הזדרז לעשות הרבה דברים לפני שהוא נעשה שר. ברגע שהוא נעשה שר, הוא כבר, אנחנו רואים, הוא כבר מתבטא אחרת, הוא כמעט ולא מתבטא בנושאים כאלה ואחרים. השר עסק בעוד סוגיות רבות שעל הפרק, כשעליו חובת ההוכחה להצדיק את חילופו של יעלון המוערך, בתור פוליטיקאי ללא ניסיון צבאי, שעבר מעמדת המטריס לאחראי בשטח.